המצב החריג והקיצוני שבו מדינת ישראל מצויה כיום משפיע על קבוצות אוכלוסייה רבות שאינן יכולות עוד לנהל את שגרת חייהן הרגילה, ובתוך כך גם אינן יכולות לקיים את התחייבותיהן המשפטיות במועדן. הרעיון המנחה של הוועדה בקידום הצעת החוק היה סיוע למי שמצויים בחזית של הלחימה, בין אם הם אזרחים ובין אם הם אנשי כוחות הביטחון, אשר נושאים בעיקר נטל ללחימה. הצעת החוק קובעת תיקון זמני בהוראת שעה של דחיית מועדים וחיובים מסוגים שונים שיראו במהלך התקופה הקובעת, שהיא התקופה שבין יום תחילת מתקפת הטרור, השבעה באוקטובר 2023, ועד למועד תום תקופת התיקון הזמני, השבעה בנובמבר 2023. דחיית המועדים והחיובים מתייחסת לאוכלוסיית זכאים. הוועדה דנה רבות בסוגיה זו, ולבסוף החליטה להתייחס לקבוצות הזכאים שלהן. חיילים ומי שמשרתים בגופי ביטחון הפנים, שוטרים, סוהרים וכבאים, אוכלוסייה אזרחית שנפגעה מן האירועים, ובכלל זאת נעדרים, חטופים, שבויים ותושבי יישובים שהתפנו המפורטים בתוספת להצעת החוק. קבוצות אוכלוסייה נוספות של זכאים כוללות את בני זוגם של הזכאים שפורטו לעיל כל עוד הם אחראים לחיוב יחד עמם, עזבונותיהם של הזכאים האמורים, ולבסוף גם חברות מעטים ושותפויות שהשליטה בהן מצויה בידי מי מן הזכאים.